ג'ניס ג'ופלין הייתה זמרת, ציירת ורקדנית, ובעשור אחד של קריירה מטאורית ביצעה כמה מהשירים נוקבי הלב ביותר של דורה. What is it you think young people are looking for today? Sincerity and a good time. עוד יותר מזה, היא הייתה נערת הפוסטר של האומנים שנעקלו באש של חייהם הפרועים, החברה הבולטת במועדון ה-27 הטרגי. היא וג'ים מוריסון וג'ימי הנדריקס והרבה אחריהם קורט קוביין ואמי ויינהאוס, כולם מוזיקאים גדולים ואנשים שחיו על הקצה ונפלו ממנו באותו גיל, 27. Hold on, do you plan to come back, sir? I have no immediate plans. בגרון חרוך ומיתרים על סף הפקיעה, ג'ופלין שרה על אהבה וצער וידעה משניהם בכמויות מסחריות. היא הזריקה הרואין מאחורי הבמה בוודסטוק, וקצת יותר משנה אחר כך מתה ממנת יתר, מותירה אחריה מיתוס גדול עוד יותר מן הקריירה שלה. If you couldn't do it anymore, you'd be miserable, huh? Yeah, I hope that by that time I'll have something else that's groovy. אני הטייפ שלו. היי. הסתכלתי על המבט שלך, מסתכלת על זה, וכמעט השאלה הראשונה נהייתה לי מיותרת. מי זו ג'ניס ג'ופלין בשבילך? וואו. מצד אחד, שמחת חיים, מצד שני, עצב כל כך עמוק. אני חושבת שהיא הייתה פשוט שילוב של הרבה ניגודים, וזה מה שהיה מעניין בה, כי אני ראיתי את הרעיונות האלה, והיא כאילו נראית כל כך אומללה, אבל יש בה משהו שמח. זאת אומרת, קשה להסביר את זה. מתחבא היטב מתחת לאומללות הגדולה. כן. מתי, כאילו, איך התוודעת אליה? זאת אומרת, הרי את אני קטנה. נולדת אחריה. כן, זה נכון, זה נכון. אני התוודעתי אליה עוד בתקופה כשגרתי בקריית גת, בעיר הקטנה. הקול שלה זה פשוט משהו אני גם לא חושבת שאפשר ממש להפריד את הקול שלה ממנה, זאת אומרת. זהו, השאלה היא, בזה נתחיל, כי אנחנו תכף מתגלגלים, כזמרת מה שקוסם לך זה יכולת המוזיקלית, זה הפרפורמנס על הבמה שהיכולת לי לזרוק את הכל מה מכל הדברים האלה הכי קרוב? החופש. החופש שלה. החופש שלה זה אומר שכשהיא עולה על הבמה, ועכשיו אנחנו בדיוק ראינו איך היא עושה את זה, היא מתחילה לשיר, היא פותחת את הפה, ואין שום גבול, לא ליכולת שלה, לא למה שהיא רוצה להגיד, לא לנוכחות הבימתית המטורפת שלה. הכל פשוט, היא פשוט שם בכל רגע נתון. וזה מדהים לראות את זה. הלוואי אליי, אני מאחלת לעצמי כזה דבר. אז בואי, כדי להגיע יותר עמוק לזה, קודם כל נראה את ג'ניס ג'ופלין בהופעת הפריצה שלה, עולה על הבמה, מפילה את כולם. בבקשה. Honey, ain't fair. What do you do? I said, honey, what you doing to me? No, no, no. And no, sir. Oh, honey, it ain't fair. Oh, baby, it ain't fair. What do you do? Tell me why. What to me why? Oh, baby, tell me why love. Honey, why love is love. Was like a ball and in a tree. כשאנחנו רואים את זה, ברור לנו מה עבר על מי שראה את זה פעם ראשונה, שלא ידע מה עומד להכות בו. כן, זה נכון. וזה הכי רחוק מלהתחיל בכוכב נולד. כן, כן, זה נכון מאוד מה שאתה אומר. זה גם, קודם כל הזמנים הם ממש לא אותם זמנים. אתה יודע, פעם כל הפסטיבלים האלה, אני תמיד התחננתי לאלוהים, אבל לא ממש עזר לי. נורא רציתי להיוולד בתקופה הזאת. הכל היה נראה לי כל כך טהור ונקי נראה מפה. זה נראה מפה, כן, כן. לא, כי, יודעת, אולי אחת השורות הכי מפורסמות שלה זה מהשיר של קריס כריסטופרסון על בובי מגי, שהיא אומרת, שורה מפורסמת, כן, החופש זה רק מילה אחרת לזה שאין מה להפסיד. אין לנו מה, כן, זה נכון. וכשמתחילים בניצנים וכוכב נולד אחד, כאילו את מתחילה מזה שיש הכל מה להפסיד. יש לי, בעצם,
כאילו ההבדל היחידי ביני לבין ג'ניס, היחידי, כן, ברור, לא נשאר היחידי, הרבה. ההבדל כן. היחידי זה שאני התחלתי ממקום שהיה לי בעצם, יכולתי להפסיד את הכל. מה זה יכולתי? אתה יודע, בסופו של דבר בחרתי בדרך שכן באיזשהו מקום ויתרתי על הכל. דווקא כי אני חתרתי ורציתי להגיע לרגע המזוקק הזה. זה משתק, כי אם חופש זה שאין לך מה להפסיד, אז זה משתק שיש לך מה להפסיד? לא, זה לא משתק שיש מה להפסיד. דווקא במשפט הזה אני די חולקת עליו, כי ברגע שאתה מאמין במשהו כל כך, אתה יודע, ממקום כל כך עמוק ורציני, זה לא משנה אם יש לך כאילו מה להפסיד, אתה יודע, את כל הקהל הגדול הזה, שזה מה שהיה במקרה שלי, כן? ג'ניס כאן היא רק התגלתה והיא בעצם התחילה לבנות לעצמה את הקהל הזה. אבל זה לא רק זה, זה גם מקבע אותך. זה מקבע אותך במקום שאת יודעת, חצי מדינה מסתכלת עלייך ורואה אותך בו, ועכשיו כל מה שאת צריכה לעשות, היא באה מאפס, ואת צריכה להילחם נגד משהו קיים. נכון. אני שמחה אבל שזה קרה, דווקא בדרך הזאת. כן? שמחה מאוד. היית רוצה להתחיל ככה, זאת אומרת, מעבר חשבתי על זה. כולנו היינו רוצים להיות בסיקסטיז ולעשן נורא הרבה, אבל מעבר לזה, את... חשבתי על זה, אם הייתי רוצה להתחיל כזמרת אנונימית, ואתה יודע, ממש לעשות את כל הדרך מההתחלה. אני לא יודעת לענות על השאלה הזו, כי אני חושבת שאם לא הייתי מתחילה בכוכב נולד, ולא הייתי עוברת את כל הדבר הזה שעברתי, אני לא חושבת שהייתי היום במקום שאני נמצאת. במקום טוב מאוד, תודה לאל. אבל זה גורם לך גם להסתכל אחורה, ומה אנחנו מדברים? כמה שנים? כמעט 10 שנים. וואו, 10 שנים. בשבילי זה המון, אתה יודע. זה ההפרש. שליש מחיי כמעט. זה ההפרש בינינו, ולהסתכל ולראות שם בן אדם אחר? ממש אחר? זה בן אדם אחר, כן. זה בן אדם אחר, בעיקר זה בן אדם שלא ידע... כלום כמעט. לא שהיום אני יודעת כל כך הרבה, אני יודעת גם שיש לי כל כך הרבה מה ללמוד, אבל אז הייתי ילדה בת 19. אני לא בטוחה שילדים בני 19 יודעים מה הם רוצים. לא, אני בטוח שלא, כן. יש לי ילדים בני 19, הם לא יודעים מה הם רוצים. באמת? אז אתה חי... כן, זה די, אתה יודע, זה די מסובך, ועוד לגדול ולחיות לנגד מדינה שלמה. כשכל צעד ושעל שלך מסוכר ומבקרים אותך ומתיחים בך כל מיני האשמות, ואתה יודע, זה... הייתי צריכה לפתח איזשהו סוג של... אני לא אקרא לזה חומה או מגננה, כי זה לא נכון כל כך, אבל הייתי צריכה להיות מאוד חזקה בשביל לעבור את זה. אוקיי, עכשיו, הזכרת את קריית גת, בוא נראה את ג'ופלין מדברת על קריית גת שלה. טקסס? כן. הנה. So how about the folks in small town Texas? How did they feel about you setting out to sing and do the blues? Oh, they thought I was completely insane. They didn't like me, no. Because you see, and you know how small towns are, you're supposed to get married when you get out of high school and have a brood of children and keep your mouth shut, you know. And I didn't do any of those things. They still haven't figured me out. ועוד לא הייתה לה משפחה יהודית. כמה מדויק. כן. וואו. ועוד לא הייתה לה משפחה יהודית, כן, שלא נעים. זה החוויה הבסיסית. עכשיו, כשאת מדברת על, עוד פעם, על להיות במקום הזה בגיל 19, ואחר כך להיאבק את המאבק מרובה הבעיטות האלה, נכון. אז זה בשביל להשתנות, ואולי למצוא את המקום שלך, זה עוד יותר קשה מול קריית גת, מול הלא נעים? זה בדיוק מה שהיא אמרה, אתה יודע, בעיירות הקטנות יש איזו מין ציפייה כזאת להתחתן מוקדם ולהביא ילדים. אני כל כך מבינה על מה היא מדברת. למרות שיאמר לזכות ההורים שלי שהם ממש קול עם זה, שאני בת 27 כבר וכאילו אין לי ילדים, איך זה יכול להיות? ממש, כן. כן, אבל הם ממש בסדר עם זה, הם לא לוחצים בכלל. אבל יש עוד דבר, כי מטקסס אפשר לברוח. את נוסעת לניו יורק, אז את מאוד רחוקה מקריית גת, איך תברכי? זה באמצע. זה בשבת הולכים לאכול, לא חשוב עם קוסקוס או שניצל בבית. כן, כן, אבל זה, אתה יודע, אני חושבת שזה דווקא מה ששמר עליי. עד היום. זאת אומרת, זה מה ששמר עליי שפויה. המשפחה שלי, החום הזה, זה שאני נוסעת לקריית גת בסופי שבוע, ואתה יודע, אני מקבלת את האנרגיות והאהבה של המשפחה שלי, והאוכל של אמא שלי, והכל כזה נורא... אבל הם מסתכלים עלייך, אתה יודעת, אפילו בהופעה הפיזית, משתנה. נכון. כן, עושה דיאטה ומגלחת את הראש ועושה ככה ועושה ככה. כן, היה קצת קשה עם זה. בטח, וכולם רואים במקום הקטן, לא במקום הקטן שהוא קריית גת, שהוא במקום הקטן שהוא ישראל. נכון. הרבה יותר לוחץ נראה לי מאשר...
היו לה חיים טובים. הרבה יותר לוחץ, כי קודם כל אנחנו בישראל, אתה יודע. ולנו כעם, כאילו ישראלים, תמיד יש להם מה להגיד, וזה להציץ קצת בדשא של השכן, ולראות מה הוא עושה, וההתערבות יתר הזאת, זאת המדינה שאנחנו חיים בה, אין מה לעשות. אבל נראה לי שזה גם כאילו הכריח אותי לא לוותר, פשוט לא לוותר. אבל עכשיו, כשאת מסתכלת על זה מה10 שנים הרבות שחלפו, כמה מזה זה שינוי בשביל לעשות שינוי, בשביל לבעוט במה שהייתי, וכמה מזה זה באמת מה שאני באותו רגע? אני יכולה להגיד לך בכנות שלבעוט זה חלק מהאופי שלי. יש לי מין קטע כזה, הייתי ילדה כזאת. אוגרת, מרצה את כולם, שמחה ומלאת שמחת חיים, כאילו, ואז כשפשוט חטפתי את הקריזה, כמו שאומרים, פשוט בעטתי בהכל, כי זה לא התאים לי יותר. אבל בחיים הבוגרים שלי היום, אני יכולה להגיד לך זה בא בכזאת טבעיות, זאת אומרת, מה, בעיטה, וולה מתלבש יותר טוב? כן. גם כי הרגל שלי יותר ארוכה, אז זה מתלבש הרבה יותר טוב. לא, כי אם מתלבשת לך בעיטה, את יכולה בליגה שלנו לשחק, להיות כוכבת. מעט מאוד שחקנים מתלבשת להם הבעיטה. אני פחות מבינה בו, אני יותר מבינה בבעיטות נפשיות. אבל אתה יודע, נראה לי שזה משהו שגם כל אחד עובר. אני פשוט רציתי למצוא אותי, את הקול שלי, מה אני רוצה להגיד. לא כל אחד, שוב, אנחנו חוזרים לזה, אבל לא כל אחד מתחיל מהמקום הזה, בסדר, לכל אחד זה תהליך הרבה יותר טבעי. בואי נשמע, בקטע האחרון, נשמע את ג'ניס ג'ופלין מדברת על דבר שהיא לא הכירה ממנו הרבה, כסף. בוא נראה. When you get up there and you're playing, it doesn't have anything to do with money, I mean, or it really shouldn't. I mean, once you get on the stage, like, all the money, you know, all that can go down with, you know, managers and stuff like that. But once you get playing, hey, playing is just about feeling. Playing isn't necessarily about misery. Playing isn't necessarily about happiness. But it's just about letting yourself feel all those things that you have already on the inside of you, but you're all the time trying to push them aside because they don't make for polite conversation or something. But if you just get up there, and that's the only reason I can sing is because I just close my eyes and let all those things that are inside just come out. It doesn't have anything to do with money. כמה היא מדויקת. כן, אבל שוב, יותר קל להגיד כשלא, את יודעת, שזה לא מתחיל עם חוזה של רינגטונים. לומר לך את האמת, השירים שלי, הם לא מורדים בכלל בסלולר. לא מורדים? לא, ממש. את כישלון רינגטונים? אני כישלון רינגטונים, בשיא הרצינות. אבל אני חושבת שהיא ממש, זה גם מה שעושה אותה מה שהיא. אני תמיד אומרת שאומן, ברגע שהוא אומר את מה שיש לנו, לקהל, להגיד, ואנחנו לא יודעים לשים את האצבע על זה, ברגע שהוא אומר את זה בצורה כל כך מדויקת, מבחינתי זה, הוא עשה את זה, כבר לא משנה מה הוא עשה לפני ומה הוא יעשה ואיך הוא מת ולמה. ומתי את מרגישה שלך זה קורה? אני חושבת שעל הבמה, בגלל זה אמרתי לך, לפני שהתחלנו, שאני רוצה להופיע, על הבמה יש משהו אי אפשר להשוות אותו לשום דבר בחיים שלך, לשום דבר. אני לא יודעת, עוד לא ילדתי או משהו כזה, ואני יודעת שלידה זו חוויה מאוד מאוד גדולה ועצומה, אבל אין דבר שיכול להשתוות לזה. אני בטוח. זאת אומרת, זה לבוא ולהגיד, א', הנה אני, וב', תאהבו אותי באופן הכי חשוף שיש. בדיוק, חשוף זו המילה המדויקת. זה גם, היא אמרה כאן שזה לא על it's not about misery or love, כאילו זה פשוט להיות שם ולתת לעצמך באמת להיות מי שאתה, בלי שום מגננות ובלי שום... זה מדהים. עכשיו, את תשאירי לנו בסוף תוכנית שיר שנקרא 27. נכון. עכשיו, אני דיברתי גם בטקסט של הפתיחה על מועדון ה-27, את כבר בת 28, זאת אומרת, כן, אפשר להירגע. את זה עברנו, אבל את, מעבר לרצון למצוא את ההרס העצמי, את מבינה? כן. כן? כן. זה מה שדיברתי עליו קודם. זה כשטוב לך ואתה פשוט מחבל לעצמך, אבל לא מחבל לעצמך בכוונה, אלא זה באמת מתוך חיפוש. אתה רוצה להבין. ואני תמיד הייתי ילדה כזאת גם. אני רוצה להבין מה התכלית שלי בעולם הזה, מה התפקיד שלי בעולם הזה, מהי אמת בכלל, אם יש אמת. את לא שורדת לעצמך את הפנים. ואלה אומנים שכן שרטו לעצמם את הפנים. אני לא אומר בזה, אני לא מתייחס לזה עכשיו במונחים של טוב או לא טוב. לחפש לזה, זה נכון, אבל אני מרגיש גבולות.
יש גבולות, אבל הגבולות שלי הם... אני גם תמיד מחפשת את הגבול, האמת. אני תמיד רוצה לפרוץ, אני תמיד רוצה כאילו להבין מעבר למה שאני יודעת היום. אני אתן לך את העסקה הפאוסטית, כן? אוקיי. להיות ג'ניס ג'ופלין או קורט קוביין או אלה, ולהגיע לאמת הזאת ולשלם מחיר, אני לא אומר 27, אני אומר לשלם מחיר פיזי ונפשי כזה או לא. השאלה היא מה זה להיות ג'ניס וקורט וג'ימי וג'ים. בשבילך. כאילו, בשבילי, אתה יודע, אני קצת חקרתי את ה... שלי זה סמים והרבה בחורות. סמים והרבה בחורות. כן. אני חושבת שזה שווה את זה. אני לא מדברת על מוות. אני לא כן. מדברת על לסיים את החיים שלך בטרם עת, אבל אני חושבת שדווקא המקומות האלה זה המקומות הכי מעניינים, זה לא יעזור. כשאתה מסתכל עליהם מבחוץ, אני לא בטוח. יכול להיות, אבל אני כמובן לא חוויתי אני גם לא יודעת באמת מה הם חוו, כל החבר'ה המדהימים האלה, אבל חוויתי הרבה כאב וצער בחיי. אני חושבת שגם כמה שזה יישמע קלישאתי ומטופש, אבל משם, זה המקום היחידי שאני יודעת לכתוב ממנו. אז אנחנו נשמע את זה. כן. 27, אני טייב, תודה. תודה רבה.